רוצים להציל חיים. שישי לנפש, שנה שביעית, שבוע 335. <coughs> סיפור ראשון, הלך לעולמו לא בטרם עת. כל ותיקי הרצליה הכירו אותו, ספורטאי ענק, מהגדולים בכל הזמנים. גבוה ומרשים, הקפיד להתאמן ולשמור על מראה גופו החסון גם כשהתבגר. מדי פעם ישבתי עם עין לקפה ושוחחנו. האיש היה אגדת ספורט בתחומו. באחת השיחות דיברנו על בדיקות רפואיות מצילות חיים. הוא אמר לי שהוא מפחד לבצע בדיקת קולונוסקופיה. חשש שיגלו לו משהו. עברו כמה שנים והוא הרגיש רע בבטן. הלך להיבדק ובום, סרטן מעי שהתפשט והשאיר לאותו איש יקר חודשים ספורים לחיות בטרם הלך לעולמו, בטרם מת. סיפור שני, קולונוסקופיה. ביום ראשון עמדתי מול היהלומים ושאלתי אותם בהרמת יד, מי מהוריכם חצה את גיל 50? הרוב הרימו ידיים. אתם יודעים שאתם יכולים להציל את חייהם? אמרתי להם. סיפרתי להם על בדיקת הקולונוסקופיה שאני עומד, לעמוד, עומד לעבור. כהעתי מאחוריי, תרתי משמע. יש סיכוי סטטיסטי שהטור הזה שמגיע לאלפי אנשים יציל חיים. סביר שאתם או קרובים שלכם נמנעים משום מה לבצע את הבדיקה. חוץ מזה, למעלה מ-700 מהבוגרים שלי חצו את גיל 50 והגיעו לגיל שצריך להתחיל. קרוב למיליון איש ואישה מתים בעולם מדי שנה מסרטן המעי הגס. למה עברתי בעצמי את בדיקת קולונוסקופיה? בין השאר משום שאני מעל גיל 50, מאמין ברפואה מונעת ורוצה לחיות. למה חשוב לעבור את זה? אחד, גילוי מוקדם של סרטן המאי הגס. קולונוסקופיה נחשבת לתקן הזהב לגילוי סרטן המאי הגס בשלב מוקדם. זה יכול לעזור לזהות פוליפים טרום-סרטניים או גידולים חריגים במאי הגס. אותם ניתן להסיר תוך כדי הבדיקה. לפני שהם מתפתחים לסרטן או בשלב מוקדם יותר כאשר הטיפול יעיל יותר. הדבר השני, הערכת תסמינים. אם אתם חווים תסמינים כגון, כגון כאבי בטן מתמשכים, דימום מפי הטבעת, שינויים בהרגלי היציאות או ירידה בלתי מוסברת במשקל, בדיקה כזאת יכולה לסייע לקבוע לגבי התסמינים ולהנחות לגבי המשך הטיפול. חשוב מאוד שתתייעצו עם הרופא, רופאת משפחה שלכם, לגבי גורמי הסיכון האישיים שלכם. ומתי לתזמן בדיקת קולונוסקופיה? מתייחס על הגיל, ההיסטוריה המשפחתית וכל התסמינים או החששות שלכם. עוד משהו, אני שומע שרבים חוששים מהבדיקה הזאת, שטויות. אני אגיד לכם מה היא כוללת. אחד, דיאטה של יומיים ללא ירקות ופירות, אבל מותר, אוכל טעים מאוד, אכלתי בגטים עם גבינות שמנות ועוד מוצרים כיפים. הדבר השני, יום אחד של צום לפני הבדיקה, עם שתיית שלושה ליטר מים של משקה, שאני... המשקה שלי היה בטעם לימון, ממש בקטנה, ואז הבדיקה עצמה למחרת, שנמשכת חצי שעה, דקירה קטנה ביד, ואתה הולך לישון בחצי שעה, וזהו, ואחרי זה קמים, קצת עייפים, וזהו. סך הכל יום צום, והבדיקה שלא מרגישים בה כלום. והעיקר, עשיתם משהו חשוב מאוד לגבי המעי שלכם. הסיפור השלישי, מדי בדקתם את השדיים? כל הנשים שצופות בזה, קוראות את זה. כל אישה צריכה להיבדק ולהיות ערה לשינויים או גושים בשד שלה. כל אישה צריכה להיוועץ עם הרופא-רופאה שלה, להקפיד על בדיקות מתאימות. מישוש למציאת גושים ובדיקת דימות לאיתור סרטן השד בשלב מוקדם. למה? בדיקה זאת יכולה לזהות סרטן שד לפני שניתן להבחין בתסמינים כלשהם. וגילוי מוקדם של הסרטן השד מגדיל מאוד את הסיכויים להצלחת הטיפול, משפר את הפרוגנוזה הכוללת. הדבר השני, בדיקות ממוגרפיה ובדיקות דימות אחרות חשובות מאוד עבור אנשים עם סיכון גבוה יותר לסרטן השד. הגיל המומלץ, אז בדרך כלל תלוי, זה מאוד משתנה, חשוב להתייעץ עם הרופאים בין 40 ל-50, אבל נשים עם גורמי סיכון חשוב להתחיל מוקדם יותר. הסיפור הרביעי, להיות גבר ולהיבדק. אולי אחת הסיבות לכך שנשים מעריכות חיים על פני גברים היא האגו המפותח שלנו הגברים. אני לא ראיתי רופא כבר עשר שנים. מעניין אם גם לגבי הרכב שלו הוא היה מעז לדבר ככה. ויש גם גברים חסונים ואמיצים, אבל בדיקות מזה הם משקשקים. אז לסיכום, כמו שאתם עושים טסט לרכב, כך תגלו אחריות ובגרות לגוף שלכם, זה הרבה יותר חשוב. אז כמה בדיקות שצריך לעשות? אחד, בדיקת קולונוסקופיה, מעל גיל 50 ואחת לחמש שנים, אבל האנשים עם היסטוריה משפחתית של סרטן מעי, מתחילים בגיל 40 או 10 שנים, לפני הגיל שבו נתגלתה הממאירות אצל קרוב משפחה, דרגה ראשונה, או למי שיש מחלות מעי כאלה או אחרות. דבר שני, בדיקה נוספת, לחץ דם, שנקרא הרוצח השקט. בדיקה ביתית, שיהיה לכם מכשיר, אחת לחודש, לעשות את הבדיקה לפי הנחיות. דבר שלישי, בדיקות דם כלליות, אחת לשנה, רמת שומנים בדם, כולסטרול, טריגליצרידים, ALDL, HDL, ולשקול גם לבדוק רמות של ויטמין D ו-B12. הדבר הרביעי, לנשים, בד... בדיקות שד. לכל אישה מומלץ לעשות פעם בשנה בדיקת כירורג שד ופעם בשנה ממוגרפיה לסירוגין, כל חצי שנה בעצם. בעיקר להיות ערות ולא לוותר לבדוק משהו חשוד. דבר חמישי, רופא אור. בדיקת אור לאיתור שומות ממאירות אחת לשנה, לגברים, בדיקה שישית, בדיקת דם, PSA לאבחון מצב בלוטת ההרמונית, ובהתאם להמלצת הרופא, בדיקת מישוש למצב ההרמונית, נשים, דבר שביעי, בדיקות גניקולוגיות סדירות חשובות מאוד. דוקטור רועי הירשנזון, מומחה ברפואה פנימית, מתמחה בקרדיולוגיה ובוגר יקר שלנו, אומר, הצלת החיים האמיתית תלויה בשינוי אורחות חיים. פעילות גופנית, תזונה נכונה, הימנעות מעישון והקפדה על בדיקות הסקר. שיהיה לכם לבריאות, מוזמנים שתף, שבת שלום.